טוב, איפה מתחילים? איך אתם מתחילים להתאמן? איך בכלל עושים את הקפיצה הזאת? איך בכלל מגיעים ממצב שאנחנו לא זזים למצב שאנחנו זזים, כשיש כל כך הרבה מידע שמסתובב היום בחוץ? מיליון תוכניות, מיליון מאמנים, מיליון אופציות שונות, מיליון סוגים שונים של ספורט. ריצה, יוגה, חדר כושר, פשוט לא חסר, אתם יכולים לעשות כל כך הרבה דברים. אבל איך אתה מתחיל? מאוד פשוט. כשאנחנו מתחילים משהו, אנחנו קודם כל עושים את השינוי הטכני, כשאנחנו הולכים וקונים נעליים, עושים איזה משהו שטכנית עוזר לנו להתחיל. במקרה הזה, פשוט תתחילו. תעשו בבית פקלים, תעשו שכיבות צמיחה, תעשו מתח, תרדו לפארק, תעשו שם קצת על המקבילים, תעשו קצת את המונקי בר, תעשו, לא משנה מה, אבל תתחילו עם משהו, תעשו את זה במהלך שבוע, שבועיים, תבינו רגע, זה טוב לי, זה לא טוב לי, מרגיש אם זה סבבה, זה קשה קצת, ומשם תבחרו את הדבר הבא שלכם. תתחילו בפשוט, פשוט, פשוט, פשוט. אתם לא תעשו את זה פשוט, זה לא יהיה. תהיו חזקים.